מההתחלה, גם כשלמעלה, גם כשלמטה, אל תשכח לומר תודה. תברכי על מה שיש בסוף, הכל זה לטובה. אם זה מרגיש קשה, שימו לב, אתם בעלייה. לפדל, לפדל, בסוף נגיע לפסקה. נפלתי, נפצעתי, נכשלתי, נשבר לי. לחבק את זה. הצלחתי, הרווחתי, ניצחתי, שמחתי. תברך על זה. בכל תרחיש, בכל מכשול, הכי חפור. דבר על זה. מה שקורה, צריך לקרות, הכל כתוב. קבל את זה. יום בא ונעלם, בשבילך כל העולם. אז אם אתה נרדם, תתעורר על עצמך. חיים, תבין, הכל זה מתנה. For you, for